בוקר טוב! אז זאת אורטל, והיום אני הולכת לעשות לכם ולוג. אז אני ממש שמחה לעשות לכם את הוולוג הזה, ואני ממש מתרגשת. היום אני נוסעת לחופשה בצפון, ואם אני לא טועה זה בצפון, אז מה שאני יודעת זה חופשה. אז נדמה לי אמור להיות שם שלג, וכאילו שנה שעברה הייתי ליד המקום הזה, כאילו גם שם הייתי בחופשה ליד המקום הזה, והיה שלג בחורף, וכאילו גם עכשיו חורף, אז אני הייתי ליד המקום הזה, אבל היה שם שלג. אז נדמה לי גם השנה יהיה, לפי דעתי יהיה, ואני ממש מתרגשת. אוקיי, אז עכשיו אנחנו עוד מעט יוצאים. והנה אחותי הגדולה, תעשי שלום. והנה סנדי. תעשי שלום. Somewhere to be. I got enemies, got a lot of enemies, got a lot of people. טוב, אז כן. אז אנחנו נוסעים לנווה עתיב. עתיב? איך אומרים? נווה עתיב. רואים? יש לי משפחה ככה. אורגינל. אז הגענו, ועכשיו כבר 6 בערב, וסליחה שלא התקנתי אתכם, פשוט נגברה לי הסוללה במצלמה, בגלל זה לא התקנתי אתכם. אז עכשיו אנחנו במסעדה, נכון, נאכל ארוחת ערב, ואני מחכה עכשיו לאוכל שלי. אז היום השני בחופשה, ועכשיו אנחנו בטיול ג'יפים. וגם לפתוח את המפתחות. אז אני מצטערת שלא צילמתי לכם אתמול כשחזרתי הביתה. הגעתי ממש מאוחר הביתה, ואתמול זה היה היום האחרון. אז היום זה כבר היום הרביעי לוולוג, ואני ממש שמחה לעשות לכם אותו. אם אתם רוצים, אני אעשה לכם סרטון מה קיבלתי לכבוד 2017 לשנה האזרחית לנובי גוד. אם אתם שואלים מאיפה אני יודעת מה זה נובי גוד, אני כמובן לא מאמינה בישו, אין לי בעיה נגד אנשים שמאמינים בישו או משהו. אני אישית מאמינה באלוהים. אני פשוט חוגגת נובי גוד. אז אני דוברת רוסית למי שלא הבין. אני לא רוסייה, אני רק דוברת רוסית. אז כן. אני דוברת רוסית שוטף, אז כן. אז הגעתי הביתה. וסליחה שלא צילמתי לכם אתמול, כשחזרתי פשוט היה ממש מאוחר, והייתי גם נורא יפה, אז החלטתי לצלם לכם היום. כאילו עכשיו זה כבר בוקר, אז מאתמול כשחזרתי, אז כן. אז לסיכום הוולוג, אני ממש שמחה שהוולוגים שאני מצלמת השתפרו, וכמות הצופים והרשומים עלתה, ואני ממש שמחה, כן. אז מי שרוצה שאני אצלם לכם סרטון מה קיבלתי לכבוד השנה האזרחית, לכבוד נובי גוד, שיכתוב למטה בתגובות. אני אשמח לצלם לכם את הסרטון, וכן, אז יאללה ביי, תיתנו לייק לסרטון, תפרגנו בתגובה ותירשמו לערוץ, אני אשמח לכל הדברים האלה, וכן, יאללה ביי.